גייז, מה קורה? תודה שחזרתם לעוד סרטון ואני לא מאמינה שעד עכשיו לא עשיתי את זה. איזה מין ביוטי גורו אתה שלי? מה זה? עשיתי הזמנה מאוד גדולה של KKW, האיפור של קים קרדשיאן ווסט by קיילי קוסמטיקס. כאילו התחושה שלי שזה פשוט היוזמה של קיילי שבאה לאחותה הגדולה קים ואמרה לה, את שומעת? אני שווה מיליארד דולר, את שווה 300 מיליון דולר. אולי נעלה את זה קצת אצלך, אז ניקח את המותג המאוד חזק שלי, ופשוט נשים את האותיות של השם שלך, וככה נשים מלא כסף. וכמו כל דבר שהחיות האלה עושות, גם זה זכה להצלחה מאוד מאוד גדולה, ולקח לי מלא זמן, ש-jump on the bandwagon, לקפוץ על העגלה של ה... לקפוץ על העגלה של התזמורת, זה לא עובד בעברית, לא, זה לא עובד בעברית. בקיצור, הזמנתי באיזה $1,000, באמת, מלא, לא, $1,000, אולי $1,000, לא, כן, כן, $1,000, אמרתי $1,000. בואו נראה מה דעתי על האיפור של קים קרדשיאן ווסט by Kylie Cosmetics. הסיבה שאני נראית ככה מבריקה זה בגלל שהרגע שמתי את הקרם לחוט שלי. אני אין לי מייקאפ של KKW, אני לא יודעת אם יש מייקאפ של KKW. אני חושבת שאין מייקאפ של KKW ובגלל זה לא קניתי את זה. בימים האחרונים אני משתמשת במייקאפים האלה של מייבלין, זה הסופר סטי סטיק. הם כל כך טובים, אז אני הולכת להשתמש בהם היום כבסיס. ואם אתם רוצים עדכון לגבי הפריימרים, אומייגאד, אני התאהבתי בפריימר הזה של טו פייסט, למרות שבעיקרון זה כאילו לא אמור להיות לאור שלי, אני פשוט מאוהבת בזה, זה גורם לאיפור שלי לראות מהמם ולהישאר כל היום. את של טאצ'ה אני עוד לא כל כך סגורה, כאילו זה כן ממלא ועושה כזה בלורינג וכאלה, אבל אני לא חושבת שזה גורם לאיפור להיות מאוד עמיד. נראה לי אני אשתמש בטאצ'ה, כי אני כאילו מרגישה שאני צריכה להשתמש בה שוב ושוב ושוב עד שאני באמת יבין את הקטע. ממש במהירות זה ממלא את הנקבוביות וכאילו עושה עבודה של פריימר מטורפת, מדהימה, ממש. אבל לא יודעת, אני עוד לא גיבשתי דעה אמיתית. מה קורה לאף שלי? אומייגאד. נראה לי מה זה פיגמנטציה על האף. אתם קולטים את זה? הולי מולי. רק עכשיו שאני יושבת מול התאורה, אני קולטת. זה תמיד מצחיק אותי שאני אומרת שהסרטון זה כאילו לנסות מוצרים של קים קרדשיאן ווסט, ובסוף אני עושה 7,000 דברים אחרים. יואו, ממש נהיה לי עוד פיגמנטציה. אז המייקאפים האלה נהדרים, לא מקבלים פה יותר מדי חומר, אבל הם ממש ממש טובים. וכאילו באופן מוזר זה מסוג המייקאפים האלה שאני מרגישה שאני יכולה לשים מלא על הפנים ולטשטש את זה ממש בקלות, וזה לא נראה קייקי או משהו כזה. אז אני רק רוצה להגיד לכם בסרטון הזה שאני ממש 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 מקווה ומשתדלת שיהיו, שמעתם את זה? שיהיו. אני ממש מנסה לצלם מלא בשביל שיהיו מלא סרטונים במהלך החופשת פסח, כי אני בטוחה שאתם רוצים יותר סרטונים מבדרך כלל בחופשה, כי יש לנו זמן לראות מלא יוטיוב. אני מקבלת מלא הודעות מצופות שלי שאומרות לי, יואו, אשלי, אני ממש מתנצלת. אוי, שיט. לא, רגע, עשיתי את זה כאילו על אוטומט, אני לא רציתי לעשות את זה, כי יש ל-KKW דברים של הצללה. או, מן, טוב, כבר עשיתי, אז כבר נעשה, יאללה, בשני הצדדים ונטשטש את זה מהר. נזכרתי, שמלא בנות רשמו לי לאחרונה שכאילו יש להם בגרויות ומבחנים וממש מתנצלות שהן לא מגיבות כל כך הרבה כמו פעם ושהן לא מספיקות לראות את הסרטונים כאילו איך שהסרטון יוצא, אז אני ממש כועסת עליכם, סתם, נראה לכם? אתם לא צריכות להתנצל, כמובן שכל מה שאתם עושות בחיים שלכם הוא מאוד מאוד חשוב ובגרויות וכאלה זה הרבה יותר חשוב מלראות את השטויות שאני עושה ביוטיוב. איזה מזל שעליתי מקנדה ולא הייתי צריכה לעשות בגרויות. פשוט הגעתי עם תואר ולא הייתי צריכה בגרויות כי כבר היה לי תואר. קניתי קונסילר, אני לקחתי גוון 2. שמעתי דברים טובים נראה לי על זה, אז בואו נראה. אני מקווה שהגוון טוב לי, נראה לי שכן. טשטש את מה שקורה פה על האף שלי.
ג'יז לואיז, מנסה מין דבר כזה. וכל מי שרואה עכשיו את הסרטון, אני הולכת לספר לכם סוד, שזה רק באמת לצופות שלי שצופות שלי. אני רוצה לתת לכם קוד הטבה לקנייה מהאתר שלי לכבוד פסח והחגים, כי אני יודעת שזו תקופה שהרבה אנשים אוהבים לקנות ולהתחדש וכאלה. אז אני רוצה באמת, אני לא עושה כאילו מבצע באתר, אלא אני באמת רוצה רק לתת קוד הנחה רק לצופות שלי ולעוקבות שלי. כזה סוג של מתנה, לא יודעת מתנה, לא יודעת מתנה זה מילה נכונה, אבל הטבה מיוחדת רק לעוקבות שלי לכבוד פסח. אז זה הקוד קופון, אני אשאיר אותו עכשיו פה, וזה מה שייתן לכם 20%. אוקיי, רגע, בואו נדבר שנייה על הקונסילר תוך כדי. I don't like it. זה לא מכסה כלום, זה מבליט לי את הקמטוטים, אני לא מבינה. זה קיבל כאילו, מישהו אמר משהו טוב על זה, נכון? אנשים כאילו אוהבים את זה. למה? הוא פשוט לא עושה, oh my god, הוא פשוט לא עושה לי את זה, הוא לא עושה לי כלום. לא, וזה נורא, תראו מה זה עשה לי מסביב לעיניים. אתם רואים? אני נראית בת 200. יש פודרה? לא, אין לי פודרה של KKW, אז אני פשוט הולכת לקחת את הפודרה של Cover Effects. הפודרה מדהימה, אני מתה עליה. אני אשתמש ננסה כזה כמה מברשות של מורפי על הדרך, זה M527. אז התחלתי לדבר, אומייגאד, מה זה המברשת הנוראית הזאת? דוקרת והיא... אני לא אוהבת אותה, אני לא רוצה שהיא תראה לה בפנים, מה זה? אומייגאד, היא... איזה תחושה נוראית. בואי אקח את זו של זויבה, שהיא יותר טובה. כן, קצת יותר טוב. אומייגאד, האיש של מורפי, נוראית, מה זה הדבר הזה? בקיצור, כן, קוד קופון, יו, אני מאבדת ריכוז בסרטון הזה. מפתיע, בכלל לא כמוני, נכון? קיצור, 20%, לא, רגע, מה 20%? 30%! סורי, התבלבלתי. הקוד קופון ייתן לכם 30% על כל המברשות שבאתר. לגבי הבושם, יכול להיות שלא כולם יודעים, את הבושם אפשר להשיג באתר שלי, אבל אפשר גם להשיג בכל סניפי סופר פארם, ואם קשה לכם למצוא אותו בסופר פארם, אז תחפשו מאחורי הקופה במחלקת קוסמטיקה, כי אין להם הרבה יחידות בכל סניף, וכאילו אין איזה סטנד גדול, והם בטח לא ליד כל המותגי יוקרה, הם לא ליד כאילו כל הגוצ'י והרמני וכאלה, אז פשוט תשאלו בקוסמטיקה, או תחפשו את זה ליד הקופה, בדרך כלל זה שם. אז יש לנו את ה-Powder Contour and Highlight Kit. האמת שהגוון קונטור נראה ממש ממש טוב, כל הגוונים פה נראים לי לפחות ממש טובים, זה הגיע גם עם מברשת מצחיקה כזו, אז בואו נבדוק מה איתה. אני חושבת שהצד הזה כנראה בשביל הקונטור, היא מרגישה לי, אוי. המברשת מרגישה לי לא כל כך טובה, כי היא ממש נתקעת בתוך החומר, וקצת הורס את הפלטה. בואו נראה. לא, תקשיבו, המברשת הזו נוראית. מה קורה עם מברשות? לא. ננסה את המברשת הזו של מורפי, ה-E4. היא נראית לי יותר טובה מהלבנה שניסיתי מקודם. כן, זו הרבה יותר רכה, השיער פה הרבה יותר נעים. אני לא בטוחה אם זה סינתטי אבל. הגוון טוב. אני לא יודעת, כאילו קשה לי לשפוט את זה שאני לא משתמשת במברשות שלי, כי אני מכירה את הביצועים של המברשות שלי, אז בואו ניקח רגע את המברשת שלי, the chiseler. וככה אני אוכל באמת לשפוט את האיפור. וואו, אוקיי, איזה הבדל. כן, אז הצ'יזלר באמת שם את החומר כמו שצריך, ועכשיו אני אומרת כנראה שזה סבבה, כי פה לא אהבתי את זה כל כך, אבל פה אני אוהבת את זה יותר, זה מרגיש לי יותר פיגמנטי פתאום. I'm not in love with it. בסדר, זה לא יותר מזה. בטח לא שווה את המחירים. אני כאילו נורא מחפשת להגיד משהו טוב על זה, ואין לי. זה בסדר, אבל זה כאילו, לא שאני רוצה לזלזל חלילה באיזשהו מותג או משהו, אבל מרגיש לי שכאילו, לביוטי קר יש מוצרים יותר יפים וטובים מזה, אז כאילו, מה? ובאמת, וחלילה, אני לא רוצה לזלזל במותג, אבל אם אנחנו נשווה כאילו מבחינת תדמית ונשווה מבחינת מחיר, No, I don't get it. אני אקח טיפה ברונזר עם ה-huge brush ונראה מה קורה כאן. Oh my god, זה מזעזע. תקלטו כמה...
תראו איזה קטם זה נותן לי. וזה נורא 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 אדום. זה לא נראה טוב. זה נראה כזה... גם, כאילו לא פיגמנטי, לא עושה כלום, הלבן. אוקיי, אני הולכת להגיד נו על הפלטה הזו. אני לא שמה את ההיילייט מכאן, כי יש לי פלטה שלמה להיילייט, ואפילו היילייטר בנפרד שקניתי, אז אנחנו ננסה את ההיילייט בסוף, אבל הפלטה היא... No. דווקא הפלטות של העיניים נראות לי סופר מעניינות, אז זה פשוט, קוראים לזה eyeshadow palette, צבעים מאוד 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 יפים, אני מאוד אוהבת את את הנראות של הפלטה, וגם לקחתי את זה שגם פשוט כתוב eyeshadow palette, מאחורה כתוב smoky volume 1, פה לא כתוב כלום, זה רק eyeshadow palette, וזה smoky volume 1. וזה גם נראה יפה כאילו מבחינת הצבעים והכל. אתם רואים את זה, נכון? שזה כאילו, זה לא מכוער, זה פשוט לא... לא מה שאני רגילה לראות על האיפור שלי, you know what I mean? אוי, איזה בסה, אני שונאת לקנות איפור ביקר ולא לאהוב את זה. טוב, נראה לי כולם שונאים את זה, לא? אני שמה את הבסיס לצלליות של נארס, שאני מתה עליו, ומצאתי אותו במגירה, ואני כזה, היי! אתה עדיין קיים לי, בוא נסיים אותך לפני שכבר לא תהיה בתוקף וכאלה. אז הוא ממש ממש כמעט נגמר ואני רק רוצה לסיים אותו. אני אתחיל עם הגוון הזה פשוט על כל האפף. זו מברשת גם של מורפי, ננסה אותה, M441. נשים את זה על כל האפף. אוקיי, זה הרבה יותר צהוב על העין ממה שחשבתי. חשבתי שזה הולך להיות מין קרם כזה. לא, זה ממש צהוב. אוי, זה הרבה יותר כאה, אוקיי, אז זה לא ממש בסיס לכל האפף, בשבילי לפחות. זה קצת כאה לי כבסיס, תראו איזה צהוב זה. אומייגאד, אני מרגישה שהכיוון הולך פה לא טוב. יואו, אני ממש רוצה לאהוב פה משהו. טוב, בוא ניקח קצת מזה עכשיו. ואני פשוט הולכת לעשות לוק אחר ממה שתכננתי. הוא הולך להיות יותר מאושן ויותר כאה. אוקיי, הצללית הזו הרבה יותר טובה. אומייגאד, תקלטו. לא, זה ממש עובד טוב, לא קיטמי הגוון פה כמו שהוא נראה, אבל מבחינת פורמולה זה מתפקד הרבה יותר טוב מהצבע הבהיר. המברשת הזו נהדרת. M441, ממש טובה. כאילו גם להניח וגם לטשטש כלפי מעלה את השקע, טובה. היא דוקרת, זה לגמרי לא המברשת הכי נעימה ש... שיצא לי לעבוד איתה, אבל היא הצורה שלה ממש ממש טובה. אני אקח עכשיו את הגוון הזה. גם, תראו, זה הרבה יותר כאה ממה שזה נראה פה. איזה מוזר. ממש, חשבתי שזו פלטה בהירה, אבל לא, היא כאה יחסית. הן מאוד פיגמנטיות, הן מאוד מתפזרות. זאת אומרת, אם ממשיכים לטשטש אותן, אז זה יכול לעלות מאוד גבוה. אוקיי, בוא נעשה את הצד השני. אוקיי, אז כשמטשטשים אחד על השני, זה כבר לא כזה נתפס פה טוב, אבל זה גם חלק מהטכניקה שהשתמשתי, זה בסדר. זה כן פיגמנטי, אבל הצלליות לא מרגישות לי הכי איכותיות בעולם. אני אקח קצת מהגוון הזה, ואני אשים את זה פה מעל. זה כבר באמת כבר כמעט ולא נתפס. כמובן שיש לי פה הרבה שכבות של צלליות, אבל עדיין... לא כזה נתפס. נשפריץ את המברשת ונראה אם זה משפיע. כן, אוקיי, אז אם טיפה מרטיבים את המברשת, אז בהחלט זה תופס יותר פיגמנט. כאילו זה כל כך לא טוב שאני נוטה לחשוב שאני עושה משהו לא נכון. זה פשוט נראה מזעזע. אוקיי, בשביל טיפה להציל את המצב, אז בואו ניקח טיפה קונסילר, זה כדי שיהיה לי איזשהו בסיס דביק. אני לוקחת עכשיו את זה, שזה פיגמנט כזה, איך הם קוראים לו? Ultra Light Beams בגוון Iridescent, וניקח עם האצבע, נשים את זה מעל. איך אני נראית? מה זה הדבר המזעזע הזה? אני לא אוהבת מה שקורה פה. קשה לי היום, אני לא יודעת למה קשה לי היום. אני כולי נצנצים, אבל כל הפרצוף שלי נצנצים עכשיו. מן. בוא ננסה את המאסקרה שלך. קים קרדשיאן ווסט, בבקשה. אני רוצה לאהוב את זה. אוקיי, יש כאן מברשת די סטנדרטית. אוקיי.
Yes. Yes. סוף סוף מוצר מעולה. אוי, המסקרה מדהימה. אוקיי. יו, מה זה המניפה המטורפת הזאת? אתם קולטים את זה? זה בדיוק מסוג המסקרות שאני אוהבת, שזה נותן קצת ווליום, הרבה אורך ומפריד. הקונסילר ממש מפריע לי, אני מרגישה שכאילו אני מאוד מאוד כאה פה וזה ממש ממש מפריע לי ללוק. בואו ננסה את הסומק. אז אני לקחתי סומק אריזה ממש יפה של הסומק. לסומק קוראים גרייס. אומייגאד, כל החולצה שלי. אומייגאד, איך פותחים את זה בלי לשבור ציפורן? מה זה? יו, אריזה יפה, אבל היא לגמרי הולכת לשבור לי ציפורן פה. ניקח טיפה מהסומק. כן, מבחינת פורמולה, הסומק יותר קל לטשטש אותו מהברונזר. אני אוהבת את הפורמולה הזו יותר. אני כבר יכולה להרגיש את זה. זה לא הדבר הכי פיגמנטי, אני כל פעם לוקחת עוד ועוד ועוד, אבל אני חיה עם זה בשלום. פשוט המתחת כל כך מכוער שאני לא מצליחה. אז אני חושבת שהסומק סבבה, אני חושבת שהמברשת הזו של מורפי פשוט על הפנים, היא פיזרה לי את זה יותר מדי, היא, לא יודעת, אני לא אוהבת אותה, לא אוהבת המברשת הזו, E4. בינתיים אני שמה לב שהמברשות של מורפי, אולי של העיניים קצת יותר, אבל של הפנים לא כל כך. אוקיי, זה נורא נורא מצחיק אותי שמכל המוצרים שניסיתי בינתיים, אני מתלהבת דווקא מהמאסקרה. זה לגמרי, לגמרי לא מה שציפיתי. דווקא בגלל שזאת קים קרדשיין וקיילי וכל אלה, הייתי בטוחה שאת הקונטור אני ממש אוהב, אבל... לא, מפתיע. אוקיי, מפתיע אותי ברמות. אני אוכל לראות את עצמי ככה בלי הגבות, אז תנו לי, אני אעשה את הגבות ואני מיד אחזור. אוקיי, חזרנו עם הגבות, ולהיילייטר, אז קניתי גם את ההיילייט פלט, וגם את ההיילייטר הבודד הזה, גליץ אנד גלאם, שרק מבתוך הפן, זה נראה כאילו זה יותר פיגמנטי, אז אני רוצה קודם כל רק לנסות את זה, בזווית הפנימית אולי של העין, אוקיי. כן, זה עובד נהדר כצללית. עכשיו שאני רואה את זה על העין שלי, אני חושבת שזה זהב מדי באמת לפנים שלי. או, מן. בוא נעשה סוואץ'. אוקיי, אז זה, האמת שהסוואץ' לא כזה מרשים אותי. זה לא כזה פיגמנטי ולא כזה בלינג. אני חשבתי שזה יהיה קצת יותר. אוקיי, בוא נעשה רגע סוואץ' של הפלטה. זה מרגיש הרבה יותר קרמי, הרבה יותר פיגמנטי. וואה, כן. זה הרבה יותר פיגמנטי. כן, אז המרקם הזה הרבה יותר פיגמנטי. לעומת זה, אתם רואים את ההבדל? אלה הרבה יותר בולטים. אני ממש ממש חשבתי שאני אוהב את כל מה שקורה פה יותר. באמת. בואו ניקח את האחי בעיר פה. Yeah, that's a highlight. הגוון מזעזע. מזעזע, מה זה הפרפרות הזאת? אומייגאד, זה מזעזע. בואו נעשה בצד השני את הזהב. מה זה? תראו איך זה נראה. אומייגאד, זה ממש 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 מבליט לי את המרקם, אבל באופן... תקשיבו, אני... מה זה? זה מזעזע. לא, תקשיבו, זה... אני רוצה להתפטר. זה מזעזע. תראו את ההבדל. אומייגאד. אני מרגישה כל כך מכוערת. אוקיי, ניסיון אחרון, אחרון, עם הקרים ליקוויד ליפסטיק. זה אריזה מאוד מאוד יפה. כל ארבעתם, זה נראה כל כך יפה. אחת מהם כבר ממש מתחילה להתפרק באמצע. פליז. יחסית לגוון בהיר, כאילו יש את הסטריקינס, אבל לא... בדרך כלל יש אותו אפילו יותר בגוונים בהירים. זה לא מתייבש כל כך מהר, שמצד אחד זה מאפשר לי להמשיך לעבוד איתו, מצד שני כל פעם שאני שמה עוד קצת, זה קצת מוריד את השכבה שמתחת. אז אני לא יודעת מה דעתי על זה. מה קורה עם הפרצוף שלי? אתם יכולים להסביר לי? ההיילייט פשוט מזעזע, הקונטור מזעזע, הקונסילר מזעזע. הנה, שברתי ציפורן. הנה, אומייגאד, שברתי ציפורן.
באמת שברתי ציפורן על הסומק. טוב, אז לסיכום, אני כאילו ממש רוצה להיות מאלה של Oh my god, I love it and it's so good and like you totally need to buy it. אבל לא, לא, אל תקנו את זה, תחסכו את הכסף שלכם, זה יקר ולוקח מלא זמן להגיע לארץ ולא שווה את זה. כאילו יש כאן דברים שהם בסדר, אבל כמו שראיתם, היה לי מאוד קשה, אני לא התאהבתי בו בשום דבר, המסקרה מבחינתי זה המוצר הכי טוב שניסיתי היום, לא הייתי עושה הזמנה כזאת רק בשביל המסקרה. הייתי אומרת לכם, תוותרו, תוותרו. וקיילי, אולי תישארי בתחום האיפור, אולי קים, לא. האמת אבל שגם את הליקוד ליפסטיקים של קיילי אז, שהיה כאילו טירוף עליהם, אני זוכרת שניסיתי אותם, ולא כזה התלהבתי. אז אני ממש אשמח לשמוע את דעתכם בתגובות, כאילו אתם עפים על האיפור של קיילי, יצא לכם לנסות את הדברים האלה, זה רק אני שלא הסתדרתי פה, כאילו מה קורה? לפני שאני נפרדת ממכם, אני רוצה להזכיר לכם גם על הקוד, וגם על זה שאני הולכת לעלות מלא סרטונים במהלך חופשת פסח, אז תוודאו שאתם רשומות לערוץ, תוודאו שהפעלתם את הפעמון, אם עדיין אתם לא מקבלות את התראות, למרות שנרשמתם ולחצתם על הפעמון, אז כן, יוטיוב לא אוהב אותי, אין לי משהו אחר להגיד לכם, יוטיוב לא אוהב אותי, ואתם צריכות להיכנס כל יום, פשוט הערוץ שלי, לראות אם מלאתי סרטון. או פשוט תעקבו באינסטגרם, כי בדרך כלל כשאני מעלה סרטון אני גם מעדכנת בסטוריז. אז זהו, בינתיים שיהיה לכולם אחלה חופשה ותשמרו על עצמכם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye!